שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין ריבת בצל עם צימוקים. המצרכים הם 2 כפות בלסמיק ויניגר, 2 כפות סוכר חום, רבע כפית מלח, 40 גרם מרגרינה בטמפרטורת החדר, 4 בצלים גדולים חתוכים לפרוסות, ו2 כפות צימוקים ששמתי בתוך מים חמים כ10 דקות. אופן ההכנה: אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את המרגרינה. כשהמרגרינה נמסה מעט, אני מוסיפה את הבצל ומערבבת. אני מוסיפה את המלח ומערבבת. חשוב לערבב כל הזמן שהבצל לא יישרף. כל כמה דקות אני מכסה את המחבת שהבצל יתאדה. אני מוסיפה את הבלסמיק ויניגר ומערבבת. אני מוסיפה את הסוכר ומערבבת. מכסה במכסה לכמה דקות ושוב מערבבת עד שהבצל מתרכך. אני מסננת את הצימוקים ומוסיפה למחבת ומערבבת עוד 2 דקות. מכבה את האש, מכסה במכסה ומצננת לחלוטין. אני שמה את הריבה בצנצנת ושומרת במקרר. תראו כמה קל להכין ריבה. הכנתי עוד סוגי ריבה: ריבת תות-שדה, ריבת שזיפים, ריבת תפוזים ועוד סוגי ריבה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.